יש דיגון בחלות באבטה, שמו הוא דוקטור מובי, יש לו כישרון שוודאי יעשה אותך קרובי מיוק ועדינות, ומרצה הישג מיוחד מנה לכל התינוקות. יש לו את כולם עטופים בסליטים שלו, במעבדה מלא שמחה ופליאה, דוקטור מובי הולך לעבודה. ברפרם הוא ייקח את זה פסקי פוסקין לגרום לזה להיעלם, להינף כף רגלו, לא צריך להזין דממה. מזל טוב, מזל טוב, בואו נחגוג הלילה, דוקטור מובי's כאן כדי להביא את האור. הוא ירקוד והוא ישיר, כישוריו ידועים במסיבת בירית, המקום הכי טוב בעיר.